ידיהם ורגליהם לפני כל פעולה דתית שנעשתה במקדש. ולכן הכיור הוא מרכיב חשוב בתוך עבודת המקדש. מעבר לזה, פה באמצע אנחנו איננו יודעים מה היה, כי זה נהרס לחלוטין. יש לנו כאן את שני הקורבנות היומיים שהקריבו בבית המקדש, קורבן תמיד של שחר וקורבן תמיד של בין הערביים. את הכבש אחד תעשה הבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. כאן במרכז אנחנו יכולים לראות את שולחן לחם הפנים. שולחן לחם הפנים, 12 כיכרות לחם, שוב, טקס יומי, לוחסן, שבועי, נעשה בבית המקדש, שאם הפרומה שלנו פה קודם, אין לו דבר וחצי דבר עם נושא של עבודת הקורבנות. נמשיך הלאה, יש לנו כאן את סל הביקורים, אתם יכולים לראות כאן את כל הפירות משבעת המינים שנמצאים בסל הביקורים, ולמשל את המצלתיים, שכן חלק מטקס הבאת הביקורים לבית המקדש, היה בתהלוכה רבת משתתפים עם כלי נגינה. בראש התהלוכה היה הולך שור, את הקרניים שלו היו מצפים בזהב וכלי נגינה.